מרכז התקשורת שבו אנחנו עכשיו נמצאים, משרד החוץ הוא חלק מן ההפעלה. אני רוצה למסור לכם בקצרה מה התרחש פה מבחינתנו. הוא המתוכנן ויראה לכם מה יהיה אונליין כאן במרכז התקשורת הבינלאומי. מוקדי הביקור כפי שידועים לנו פרוסים בעיר, ואנחנו במהלך כל ימי הביקור ניתן לכם את סגירת הרחוב לפגישה הראשונה, ועכשיו נחשוף בפניכם לפגישה הראשונה. ראש העיר ירושלים אורי לופוליאנסקי ייפגש עם הנשיא בוש כראש העיר המארחת במלון קינג דיוויד כפגישה של העיר המארחת, ולאחר מכן יצא הנשיא לשיירה לבית הנשיא, כאשר גם בזמן הזה הצירים פה והשיירה תדווח למהלך כל הצירים. יש לנו פגישה נוספת בצירים ממלון קינג דיוויד לבית ראש הממשלה, זה לא לפי סדר הזמנים הקבוע, ממלון קינג דיוויד לבית ראש